שלום לכם, ושבוע שמסתיים גם הוא בעוד טרגדיה קשה. זה קרה אתמול בשוג'אעיה, כאשר 3 חטופים נהרגו בשוגג על ידי כוח צה"לי. יותם חיים, אלון שמריז וסמר טללקה, 3 צעירים שנחטפו ב7 באוקטובר ומצאו את מותם דווקא מירי של כוחותינו. בתחקיר ראשוני עולה כי ה3 הניפו דגל לבן ואף קראו הצילו לפני שנורו, על פי דובר צה"ל, בניגוד להוראות פתיחה באש. לא מעט שאלות פתוחות וקשות מהאירוע הטרגי הזה, ובצל האסון הערב צפויה מסיבת עיתונאים של ראש הממשלה נתניהו ושר הביטחון גלנט, שבה הם צפויים להתייחס לאירוע הקשה הזה, וזאת על רקע דיווחים על מגעים לעסקת חטופים חדשה והמחאה של המשפחות שמבטיחות להחריף את המאבק. אנחנו מיד נהיה שם ועם הכתבים שלנו, אבל עוד קודם. הערב הותר לפרסום שחלל נוסף של צה"ל נפל הפעם בצפון, רב סמל בכיר במילואים יחזקאל עזריה, בן 53 מפתח תקווה, לוחם שריון שנפל בפעילות מבצעית במרחב מרגליות. עוד הותר לפרסום הערב שענבר הימן, שנחטפה מהמסיבה ברעים ב7 באוקטובר, נרצחה. הערב משפחתה התבשרה שהיא נרצחה בשבי. יהיה זכרה ברוך. אנחנו אל ממצאי התחקיר והשאלות הקשות שעולות ממנו, ממה שאירע בשוג'אעיה והרג החטופים שם. איתי בלומנטל, אנחנו איתך בעניין הזה, ואתה מוסיף פרטים על התחקיר הזה של צה"ל. אירוע קשה מאוד, טלי, שבו בסופו של דבר נורו למוות בשוגג על ידי צה"ל יותם חיים, אלון לולו שמריז וסמר אלטקאלה. 3 למעשה נורו, והם לא היו צריכים להיפגע אם היו שומרים על נהלי הפתיחה באש. ועכשיו אנחנו נפרסם את ממצאי התחקיר הראשוני שנעשה בצה"ל. 3 החטופים צעדו לעבר הלוחמים ללא חולצות, שלא יחשבו שהם נושאים חגורות נפץ. אחד מהם החזיק בידו דגל לבן. לוחם בעמדת תצפית הכריז עליהם כמחבלים ופתח לעברם באש. 2 נהרגו, השלישי ברח. הלוחמים פתחו במרדף אחרי אותו חטוף, קרזו לו לצאת מהמבנה, ולמרות שאותו חטוף צעק הצילו מספר פעמים בעברית, הוא נורה למוות על ידי לוחמים אחרים. בצה"ל אומרים שהירי בוצע בניגוד לנוהלי הפתיחה באש, ומהאירוע הזה עולות לא מעט שאלות קשות, שאלות פתוחות. יומיים לפני התקרית לוחמים איתרו בסוג'אעיה כמה מאות מטרים ממקום התקרית מבנה ובו הכתובת SOS, ובעברית 3 חטופים הצילו. נשאלת השאלה האם הלוחמים בשטח עודכנו בממצא החריג הזה, והאם נאמר להם שייתכן ו3 חטופים ינסו לחבור אליהם להגיע לכוחות צה"ל. נשאלת גם השאלה, למה הלוחמים לא ביצעו נוהל מעצר חשוד ברגע שהם זיהו את 3 צועדים אליהם ממרחק רב יחסית עם דגל לבן במרחק של מאות מטרים. גורם בכיר בפיקוד הדרום, טלי, אומר לנו הערב, מדובר בטרגדיה קשה, הוצאנו הנחיות לכל הלוחמים בשטח, מדובר בתרחיש מורכב מאוד שמבחינתנו היה על גבול הבלתי אפשרי. הרמטכ"ל, רב אלוף הרצי הלוי, הגיע לפיקוד הדרום בבאר שבע כדי לוודא בעצמו ולראות כיצד מתקדם התחקיר הזה. הוא גם מוסר דברים לציבור הרחב. בואי נשמע את הדברים שלו. צה"ל ואני כמפקדו אחראים על מה שקרה, ונעשה הכל בכדי למנוע הישנותם של מקרים כאלה בהמשך הלחימה. אני חושב ש3 החטופים עשו הכל בכדי שאנחנו נבין. הם נעו ללא חולצות כדי שלא נחשוד במטען לגופם, ואחזו בבד לבן כדי שאנחנו נבין. הירי בחטופים בוצע בניגוד להוראות הפתיחה באש. אסור לירות על מי שמרים דגל לבן ומבקש להיכנע. אך הירי הזה בוצע במהלך לחימה ובתנאי לחץ. השלמנו תחקיר ראשוני של האירוע באופן מהיר ומיידי, כזה שיאפשר לנו להפיק לקחים תוך כדי הלחימה ולהעביר אותם לכוחות הלוחמים בשטח. דברים שאומר הערב הרמטכ"ל. אנחנו עוד נחזור לשאלת התרחיש הבלתי אפשרי בהמשך ואיתך איתי, אבל בצל האסון הזה צה"ל כמובן ממשיך להעמיק את הפעילות שלו, הפעילות הקרקעית ברצועה. איציק זוארץ, אנחנו אליך, אתה מצטרף אלינו מהעוטף גם בערב הזה עם עדכונים על הלחימה. איציק.
נכון, טלי, קודם כל נאמר שהיה יום מאוד מאוד דל בירי, רק 3 אזעקות שנשמעו כאן, האחרונה באחת בצהריים לפני 7 שעות, וכן, על רקע האירועים הקשים מאוד, האירועים הטרגיים אתמול בסג'אעיה, כוחותינו ממשיכים בפעילות גם שם וגם באזורים אחרים ברצועה, גם באזור ח'אן יונס. עכשיו תראו את התיעוד שמתפרסם ממש בדקות האחרונות מבית החולים כאמל עדואן בסג'אעיה, בית חולים שבעצם הפך לבסיס טרור של חמאס. הכוחות מגיעים לשם, מצליחים לעצור כמה עובדים שמכוונים אותם לפגייה. אלה התמונות שאתם רואים עכשיו, ממש האינקובטורים שם, הלוחמים מפרקים אותם ומוצאים בתוכם כלי נשק שנמצאים ממש בתוך הציוד הרפואי. בנוסף, הלוחמים עוצרים עוד 90 מחבלים בתוך בית החולים שהפך ממש לבסיס טרור של חמאס, ומוצאים שם עוד כלי נשק מהסוג שאנחנו מכירים ורואים כל יום, רובי קלצ'ניקוב, מטולי RPG ועוד אמצעים ששייכים לכוחות הנוח'בה המיוחדים של מחבלי חמאס. בואי נראה קטע מזה.